חומרים. מה זה? בוא נעלה. מה זה? לא יודע, בוא נראה. בוא נעלה לראות. זה יותר קטן אבל. אבל זה אותו סוג. זה אותו סגנון, לא? כן, כן. זה מזל שתפסנו. תוריד אותו רגע לקרקע, לקרקע. מה זה הדבר הזה? יש לו קוץ או משהו? לא, אני לא נוגע בו. לא. זה לא גיטרן? רגע, לא. לא. ככה נראה שהוא הפוך. ככה מקדימה. הפה שלו... אין לו שיניים. הוא מכוער נורא, דרך אגב. שמה? מכוער נורא, אמרתי. כן, אל תיגע בו, אל תיגע. בזלה. שון. אתם לא יודעים מה זה. איזה דקס. קשה לי לדעת. קשה לי לדעת. ברור לך שאנחנו נדע מה זה בסוף, כן? כן. תהפוך אותו רגע שון שון. זהירו, אל תיגע בו. מעניין מה זה. הוא דומה לגיטרן, אבל... יש לו קצת דמיון, אבל... תראה איך הוא תפוס, כל הקרסים. כן. בוא נשחרר אותו מהר, אז נחזור אותו למים. יאללה, קודם נעשה כזה תמונה או משהו. לא? יאללה, בוא נשחרר אותו. אוקיי, טוב. רגע, תן לי רגע. זה את הפה שלו. אבל חיה מעניינת. כן. מעניין מה זה. טוב, נחקור, יאללה ביי. ביי. הנה זה גיפילוטה. לא, תשחרר. תשחרר אותו, שון, הוא בסוף ימות. תרדו בזהירות למטה. זה חיה, לא יודעים מה זה. רגע. יאללה, שחרר אותו. ומה זה? הוא נראה כמו סלע ממש. כן. ומה זה? הוא אפילו לא בורח. כן, לא בורח בכלל. טוב. שחקיקה. הלו, זיגי! להתראות! ביי, להתראות, ביי, טוב.